השעה 11. אני מגיעה אליכם לשידור קצת מתנשפת בכל כלל על כל מיני דברים של הרגע האחרון, אבל הזדמנות נהדרת להדגים איך למרות לחץ וכל מיני דברים חיצוניים כביכול שמסיטים לנו את תשומת הלב ואת השלווה שלנו, איך בכל זאת אפשר לעצור שנייה ולהיכנס לפוקוס, אוקיי? אז אני אעשה לכם הדגמה חיה. פשוט לעצור שנייה, לקחת שאיפה עמוקה, להגיד לעצמי שהכל בסדר, הכל בסדר בעולמי, ולגמרי בטוח לי עכשיו להיות איתכם כאן ולדבר על הדברים שתכננתי, ולשים בצד את כל הדברים האחרים. אז תודה למי שמצטרף אליי, אני אחכה ככה עוד דקה או שתיים לפני שאני ממש אכנס לדבר על העניין, על הנושא שבחרתי לי להיום, כדי שתוכלו להצטרף אליי. מוזמנים וכיף לעשות לי לייקים ולבבות, כי זה סוג של תקשורת, זה עושה לי הרגשה טובה. אפשר לכתוב כאן מי נמצאת, מי מצטרף. אם יש לכם שאלות כמובן, אז נושא של פרקים ומפרקים הוא נושא כאוב, תרתי משמע, אוקיי? הוא בהחלט מוכר וידוע אצל מי שמתעסק עם כאבים כמוני. ואני רוצה להדגיש שהיום אני הולכת לדבר באופן כללי על העניין, כשהתוכנית שלי היא בשבועות הקרובים ממש לפרק את העניין לאזורים השונים בגוף, אז היום אנחנו נדבר על זה רק באופן כללי, ואני מקווה שזה כבר ייתן ככה איזה התבוננות אחרת על הדברים. לפני זה הצגה עצמית קצרה, כי בכל זאת בערוץ התודעה מצטרפים אליי ואלינו הרבה מאוד אנשים כל יום שלא בהכרח מכירים אותי. אז אני אבישג גמיר, ותודה על כל האלה, זה משמח. אני מורה בחירה ליוגה תרפיה. אני בעברי הייתי רקדנית ומורה למחול. אני במשך עשרות שנים עסקתי ביוגה, הרבה מגיל העשרה. בפילאטיס, בפלדנקרייז, פחות, אבל גם במהלך השנים. עשיתי גם דברים מאוד מאוד עוצמתיים, כמו ריקוד לסוגה ומודרני בעיקר, וגם קלאסי. ונגעתי קצת בהודי וקצת ספרדי וקצת כזה וקצת אחר. עשיתי גם אמניות לחימה, למדתי נינג'יצו בערך שנה. לא יצא לי מזה כלום, אני לא יודעת להילחם באף אחד. וכמובן אירובי וספינינג וכל הדברים האלה שאחרי שיוצאים מאיזושהי מסגרת של ריקוד, אז אפשר למצוא אותם בכל מקום. ובכל השנים האלה אני סבלתי מכאבים. אוקיי, כשאני מדברת על כאבים, אני מדברת גם מהמקום המקצועי, אבל גם המון המון מהחוויה האישית שלי. יש לי סדק בעמוד השדרה בעקבות עקמת קשה, יש לי בעיות במפרק הכתף, אם מדברים על מפרקים, בעיות ברכיים, בכל זאת גם רקדנית, גם 9 שנים ספינינג, וגם עוד נפלתי על הברכיים ממש בתחילת ההיריון השלישי שלי, כשכבר הייתי כמעט בת 40, בטח לא עשה טוב למפרקים האלה. את כף הרגל שברתי פעם אחת ובפעם אחרת סתם ככה היה איזשהו נקע וחבלה חמורה מאוד. זאת אומרת, אני באמת מגיעה ממקום שכשאני מדברת על כאבים, ושוב, אני באה לדבר עליהם מהמקום המקצועי, אבל אני גם מבינה אותם, כמו שבספר של גרוסמן בגוף אני מבינה. אני מבינה אותם ככה גם בחוויה האישית. אני מלמדת בשני מקומות מאוד מאוד מיוחדים. מקום אחד, הסטודיו שלי בעצם נמצא בקרואטיה, יש לי סטודיו בכפר קטן על גדת נהר, ושם מתקיימות סדנאות מדהימות עם שילוב של בעצם מה שאני מדברת עליו כל הזמן, תנועה, תזונה ותודעה. את התנועה אני מביאה עם היוגה תרפיה, התזונה שלנו היא בריאה, יש לנו גם סדנאות שמוקדשות לקטע של תזונה בריאה ואורח חיים בריא, אבל גם בסדנה של מיינדפולנס אנחנו מקפידים על תזונה שהיא שפויה, שהיא מאוד מאוד כיפית ושופעת, אבל הגיונית. ותודעה, הרבה מאוד שילוב של תודעה, באמת מיינדפולנס, במדיטציות, ב-NLP, בכל מנחה, גם אם זה ההנחיה שלי וגם מנחים אחרים, אנחנו מביאים את המקום של התודעה בשילוב של השלישייה הזאת עם טבע, כאילו בקיצור מהמם. מכיוון שאני חלק גדול מהשנה בחול, הקורסים שלי, החוג השבועי והקורסים שלי הם אונליין, אני מלמדת שיעורים מצולמים. אז בואו נדבר היום על פרקים ועל מפרקים. קודם כל, ההבדל, אוקיי? הרבה פעמים מתבלבלים, וגם אני תוך כדי שיעור כשאני רוצה להגיד על איזשהו חלק בגוף, אני מתבלבלת בין פרק למפרק. אז מפרק הוא משהו שיכול להסתובב, אוקיי? כמו מפרק כף היד.
ופרקים זה פרקי האצבעות, אוקיי, שהם לא יכולים להסתובב, אבל יש בהם תנועה. הצוואר הוא יוצא דופן, מכיוון שהוא לא מפרק, אין בו את המקום הזה של העלי והמכתש, אבל יש משהו דומה, זאת אומרת בעצם הגולגולת שלנו מתלבשת על עמוד השדרה בצורה כזאת שיש שלוש חוליות שהן בפנים, ואז זה מאפשר את התנועה של הצוואר. ולכן בנושא שאני רוצה לדבר עליו אני כן אתייחס לצוואר כמפרק, למרות שרשמית ואנטומית הוא לא, אבל כל המקום הסיבובי הזה וכל הלחץ שנוצר לנו כאן מהחיים. אוקיי, אז קודם כל הבנו מה זה המקומות האלה בגוף, ובחיבור של גוף ונפש המקומות האלה מיוחסים גם לעצמתים, לעצמתים בחיינו, לכיוונים בחיים שלנו, לתנועתיות בחיים שלנו. ולכן כשאנחנו מנסים למצוא בחיבור של גוף נפש, שוב לא ברפואה המערבית, ואני מתייחסת לרפואה האלטרנטיבית, גם במקום הרוחני, גם במקום של רפואה סינית, גם במקום של פיזיותרפיה, כאילו יש נקודות השקה גם אם אלה דברים שהם מערביים, אבל בהתייחסות אני מתייחסת למקום הרוחני של החיבור של גוף ונפש, שדרכו אפשר לאבחן את השורש של הבעיות. זאת אומרת, זה לא לבוא ולטפל רק בכתף כי פה כואב לי, יש את התרגילים ויש את הדברים, תכף נגיע גם למקום הזה, אבל יש בהחלט את החיבור של הגוף והנפש של להבין למה כואב דווקא כאן, דווקא עכשיו, או אם זה כאב כרוני, אז למה זה כאב שמלווה אותנו, כי מאוד יכול להיות שכשאנחנו נפצח את העניין הזה ונגיע לשורש העניין, אנחנו נוכל להרגיש פחות כאבים, יכול להיות אפילו שבהמשך הם ייעלמו. אני רוצה שנייה לספר סיפור אישי, שוב סיפרתי לכם שאני גם באה מהכאבים, חוויית הכאבים האישית שלי, סיפור דווקא לא על פרקים ומפרקים, אלא על הגב התחתון. שוב אמרתי כבר שיש לי שם סדק בעמוד השדרה, זה אזור שהוא רגיש אצלי, העקמת התפתחה אצלי בגיל 12, שוב המקום הזה הלא יציב, לא מאוזן, שחוויתי גם כילדה וגם בגיל ההתבגרות, זה לא שהייתה לי איזה ילדות עשוקה מי יודע מה, אבל היו התמודדויות והיו דברים והם באו לידי ביטוי, גם אני שאני בן אדם מאוד מאוד רגיש, וגם היו עוד טריגרים חיצוניים שהגעתי בגיל 12 וחצי, הגעתי לגובה של 1.76 מטר, שקלתי 40 ומשהו קילו, אז גם פיזית לא יכולתי להתמודד עם כל הדבר הזה, גם הרגשי וגם הגופני, וביחד נוצרה עקמת. אבל יש כל הזמן חיבור של גוף ונפש. תבינו, גם בדלקת בחניכיים יש חיבור של גוף ונפש, גם בנזלת, גם בקורונה. מי שחוטף את הקורונה, עובדה שלא כולם נדבקים, אוקיי? יש תמיד את החיבור של גוף ונפש. אז אני חוזרת רגע לסיפור שלי. פתאום, אחרי ששנים לא סבלתי מכאבי גב בצורה כזאת, הייתה תקופה שהייתי מאוד מאוד בלחץ, ולחץ בהקשרים של כסף ושל משפחה, שזה האזור של הגב התחתון, וחוויתי שוב התקף של כאבים, לא הבנתי מאיפה זה בא לי, אוקיי? עשיתי בכלל איזושהי פרוצדורה אחרת שקשורה לעיניים, מה זה קשור לגב, איך פתאום מהעין נהיה לי כאב גב, אבל מה זה כאב גב? כאילו שלא יכולתי להתיישר, לא יכולתי לקום, לא יכולתי לישון, לא יכולתי כלום. כמובן עשיתי יוגה תרפיה ועשיתי תרגילים, מה זה תרגיל? התגלגלתי, עשיתי מה שאפשר במיטה והתגלגלתי למזרון וככה ניסיתי להציל את המצב. בסופו של דבר מה שהציל את המצב היה איזשהו טיפול עומק רגשי. אני השתמשתי אז בטכניקה של ה-EFT, שזה גם טאפינג בנקודות מרידיאנים, בנקודות אנרגטיות, תוך כדי דיבור ופיצוח של התת מודע ושל מה שבעצם העיר את כל הדבר הזה, מה שיצר את כל הדבר הזה, וזה הביא לי המון המון בכי. אני בכיתי כמה שעות, מה זה בכיתי? בכיתי! מלא מלא. ולמחרת קמתי עם כאב מזערי, תוך יומיים שלושה הוא נעלם לחלוטין. וזה לא רק בגלל שאני מורה ליוגה תרפיה ואני יודעת לעשות את התרגילים הנכונים. אוקיי? אז אותו דבר מתחבר כמובן גם כשאנחנו מתמודדים בכאבים עם פרקים ומפרקים. בהמשך השידורים שלי, כשאנחנו ניגע בכל אזור בנפרד, אני בהחלט אסביר מכמה שאני יודעת, ברור שאפשר עוד ללמוד על זה עוד הרבה הרבה הרבה, אני כל הזמן לומדת בעצמי, אז אני אתעמק בכל אזור באמת בחיבור של הגוף ונפש של החלק הזה. יש לנו גם תאומים,
כפות הידיים, תאומות של כפות הרגליים, כתפיים וברכיים, אבל אנחנו נעשה בשידורים שלי, אני אעשה גם שידורים על אזור מסוים, ואחר כך גם על ההצלבות של האזורים משיקים, אזורים תאומים. אז זה ככה באופן כללי על הנושא. מבחינת תזונה, תכף אני אגיע לתרגילים, אוקיי, אני משאירה דווקא, רגע, יש לי פה את ההתראה שלי, אני מחווה אותה, 11:11, יש לי קבוע התראה. אני רוצה להגיע לתנועה ואנחנו נעשה כמה תנועות פשוטות, רק כדי להמחיש את העניין, בסוף דווקא, אני התחלתי מהתודעה, אני עוברת לתזונה והתנועה תחכה לסוף. אז בעניין התזונה, ההמלצות הכלליות בבעיות של פרקים ומפרקים, הן להוריד מוצרי חלב, סוכרים ובצקים, קמח לבן לסוגיו. לא, אם זה בצק מקמח אחר זה בסדר, זה לא, אני לא מדברת כאן על גלוטן, אוקיי? יש קצת בלבול בין המקום של להימנע מגלוטן. להימנע מגלוטן צריך במצבים מסוימים, וכמובן מישהו שיש לו רגישות ספציפית. לא כל דבר זה גלוטן. עכשיו, ההמלצות האלה מצד אחד הן רציניות ומעמיקות, ומצד שני, אני אומרת, זה קצת מצחיק, כי בעצם ההמלצה באורח חיים בריא היא להימנע ממוצרי חלב, מסוכרים ומקמח לבן ואוכל תעשייתי, אוקיי? כל התוספים שמכניסים לנו לגוף. אז ברור שאם אנחנו נתנהל בצורה כזאת כל הזמן, אז אנחנו נרגיש פחות כאבים. זה לא אומר שלא יהיו לנו כאבים בכלל. שוב, כי אני אומרת, החשיבות היא בשילוב בין תנועת תזונה ותודעה. זה שאנחנו נטפל בעניין של התזונה לא יפתור את כל הבעיות. זה שאנחנו רק נהיה רוחניקים ונעשה, נבין וניכנס לתוככי נפשנו ונפנה ליקום והבריאה, זה נהדר. אבל זה לא יפתור את כל הבעיות. וגם לעשות יוגה יומם וליל או איזושהי פעילות אחרת לא יפתור. החוכמה היא בשילוב של הדברים. אבל ברגע שהופכים את אורח החיים שלנו לאורח חיים בריא, ואני גם תמיד אומרת שזה מספיק 80%, אוקיי? גם אני אוהבת לפעמים לאכול, לא יודעת מה, עוגה, לא משנה, כן? כאילו דברים שמוגשים במקומות, או מוגשים במסעדות, או מוגשים באירועים חברתיים, אבל אני אשתדל ביום יום שלי, במה שאני בוחרת להכניס הביתה ולקנות בסופר ולשים במקרר ובמזווה, אני אשתדל שלמעלה מ-80% מזה יהיה אוכל בריא, בלי מוצרי חלב, בלי סוכר, סוכר לבן, כן, אפשר להשתמש בממתיקים אחרים, במייפל, בסילן, בסוכר קוקוס, ובלי כל מיני בצקים וקמח לבן, ובלי כל החומרים התעשייתיים. זאת אומרת, אני רוצה שהאוכל שלי יבוא מהטבע, ולא יבוא מאיזשהו מפעל ששם לי שם ברכיבים של המוצר, כל מיני דברים שאני לא מבינה. זה נכון מאוד גם לגבי בעיות מפרקים, וזה אני אומרת לכם אחד על אחד. זאת אומרת, מורידים את הדברים האלה ומרגישים הטבה משמעותית. אז אם אתם סובלים, לפני שאתם מתחילים כל מיני טיפולים ועניינים, קודם כל, תלכו על כיוון הזה. ועכשיו אני רוצה להתייחס לתנועה. המפרקים שלנו והפרקים צריכים תנועה. כמה שאנחנו פחות בתנועה, המקום ממש מחליד, אוקיי? מתגייד. נוצרת שם שכבה שהגוף מייצר, מכיוון שהגוף חייב לייצר כל הזמן דברים. עכשיו, ברגע שאנחנו בתנועה, המוח שולח אל הפרקים והמפרקים שלנו מיני חומרים, הורמונים וחומרים שונים, שמסככים לנו את המקומות האלה, אוקיי? ממש כמו שמן סיכה, כמו אני אוהבת להגיד שזה כמו הספרי של ה-WD-40, המסריח הזה, ששמים על מנעול או על ציר של דלת, למרות שאפשר לשים גם שמפו או סבון, אוקיי? גם הם פותרים ציר של דלת, אבל במקרה של הגוף שלנו, אנחנו צריכים את החומרים המקוריים שהמוח צריך להזרים לשם. המוח מייצר אותם ומזרים אותם באופן מיידי, רק כשיש תנועה. ולכן כאבים ובעיות, אני תמיד אומרת שמחלות וכאבים ובעיות מרפאים בתנועה. כמובן שצריך להתאים את התנועה ליכולת שלנו, למה שמתאים לנו עכשיו. אם אני עכשיו בכאבים, אז אני לא אנסה לעשות תנועה כזאת. לא בגודל שלה, לא במהירות שלה, לא בעוצמה שלה. אני אלך על משהו הרבה יותר קטן, וכמובן שאם אני בכושר והכל בסדר ולא כואב לי שום דבר, אז אני בהחלט יכולה לעשות תנועות גדולות ועוצמתיות, למרות שאני כבר הבנתי שגם לאנשים בריאים וגם כשטפו טפו ולא כואב ואין שום בעיות, עדיף לנהוג בגוף שלנו בעדינות. הגוף שלנו מכונה מאוד מאוד עדינה.
יש לו את היכולת להגיע לאתגרים מאוד מאוד מרשימים. אני לא מדברת כבר על ספורטאים שככה באמת שוברים שיאים, על רקדנים שעושים עם הגוף שלהם דברים של לא יאומן. אני מדברת גם עליהם, אבל גם על האדם הרגיל, אני ואתם, אוקיי? לא משהו מי יודע מה, איזה אקרובטים או ספורטאים. אבל הרבה פעמים אנחנו הולכים לשיעור התעמלות, או לשיעור ספורט, או לשיעור משהו, ועם חימום קטן מאוד מביאים אותנו ישר למעלה, גבוה, מהר יותר, חזק יותר, גבוה יותר. זוכרים? מי שבגיל שלי בטח זוכר את התוכניות האלה של הספורט, מהר יותר, גבוה יותר, חזק יותר, וזה היה מוטו. אני מנסה היום להנחיל איזשהו מוטו שהוא לאט יותר, בעדינות יותר, בלי תחרות, לא להיות בתחרות עם הגוף שלנו ולא להיות בתחרות עם אחרים, אפילו אם זה המורה, שסביר להניח שהיכולות הגופניות שלה גבוהות משל האדם הממוצע. ואני אומרת, גם אני כמורה, ברור שאני יכולה לבצע, אני סיימתי היום תרגול של שעה וחצי יוגה, אז ברור שמי שלא עשה כלום, או לא עשה יוגה אף פעם, או עושה איתי בקורס שלי רק את ה-10 דקות ביום, ברור שלא יכול לעמוד בשעה וחצי כמו שאני עשיתי. אבל גם את זה למדתי לעשות מאוד מאוד בעדינות ומאוד בהקשבה לגוף שלי, ואני לא מנסה לעשות שופוני ושואו אוף עם תנוחות יוגה מורכבות. וזה המסר שאני רוצה להעביר. לכן, כשאנחנו רוצים להפעיל את הגוף, כשאנחנו רוצים להניע את המפרקים, ואני מציעה לעשות את זה כל יום, אוקיי? אפילו ב-10 דקות ביום. למי שעוד לא מכיר את הקורס שלי של בריאות ב-10 דקות ביום, יש לי קורס ש... פשוט ב10 שיעורים נותן את כל הדברים הכי חשובים שצריך לעשות עם הגוף, וביחד 10 דקות ביום זה ממש מעט, אבל אם מתמידים ועושים כל יום ועושים את השיעורים כל הזמן באיזשהו סבב, יש לי כבר תלמידות שעושות 2 שיעורים רצוף, יש אפילו 3 שיעורים רצוף, שזה כבר חצי שעה, זה כבר משהו. גם אם עושים רק 10 דקות ביום ומשלבים בעניין גם את העבודה של הפרקים והמפרקים, הרי שיש שיפור והקלה משמעותית, ואם אין לכם בעיות, אז יש כאן מניעה בצורה הכי בריאה, טבעית והוליסטית. אז בואו נעשה כמה דברים, אוקיי? אני רוצה דווקא להתחיל היום עם אצבעות כפות הידיים. את אותן תנועות אפשר לעשות עם הרגליים, כן, למרות שאנחנו לא כל כך רגילים להזיז את כפות הרגליים, אבל אפשר את אותו דבר לעשות גם למטה, ולא חייבים באותו זמן. אנחנו נגיע לכפות הרגליים בשיעור מיוחד, משדר מיוחד, שיוקדש רק לכפות הרגליים. היום אנחנו ככה באמת רק בנגיעה בחוויה ההוליסטית, אבל כפות הידיים, כן, כפות הידיים והאצבעות קשורות מאוד, קשורות, פשוט קשורות, בקשר, אוקיי? אל האזור של העורף והשכמות, אל מפרקי הכתף ואל חוליות הצוואר, אוקיי? אפילו אפשר להגיד שכדי לאזן את חוליות הצוואר עושים מתיחות שמותחות את בתי השחי. עד כדי כך הכל כאן, זאת אומרת מי למתוח כאן, לכאן, לכאן, הכל קשור, אנחנו בכל זאת יצור הוליסטי. אז בואו נתחיל, אנחנו נעשה, כבר ככה אני רוצה לסיים, אני אוהבת לעשות משדרים קצרים ולא יותר מדי מייגעים, אז אנחנו באמת נעשה כמה תנועות קטנות ופשוטות, אני טיפה מתרחקת, אתם יכולים לראות את החולצה של המובינים שלי. תרגילים שכדאי מאוד לעשות, כדאי לעשות אותם בבוקר, כדאי לעשות אותם אחרי מי שיושב על המחשב או עם הטלפון, אפילו אם זה 15-20 דקות, יש אנשים שעושים את זה ממש לשעות בענייני עבודה, או אפילו סתם כעיסוק, חייבים, חייבים, חייבים מאוד לשחרר כאן את כל האזור הזה, כדי לשחרר את הלחץ כאן, ושוב את אותם דברים אפשר לעשות לכפות הרגליים, כדי לשחרר את פלג הגוף התחתון. מה שאנחנו נעשה זה ככה, צריך לקחת את היד קדימה, אני רוצה את היד ישרה, ואני רוצה למתוח את האצבעות כמה שאפשר אליי, אבל להקפיד שהמרפק יהיה ישר. עכשיו לי יש קצת גמישות יתר באזור הזה, אז המרפק שלי מתיישר יותר מדי, תעשו אתם כמה שמסתדר. עכשיו, בעיקרון אפשר להרים את היד למעלה, אבל מי שזה יוצר לו מתח כאן, אז לא צריך, אני מרימה את היד למעלה כדי שתראו, אפשר לעשות את כל העניין גם כשהיד נמתחת, אבל למטה, בלי הרבה לחץ כאן. אבל מה שאני עושה, אני תופסת עם היד השנייה את האצבעות ומותחת. ממש אפשר להרגיש כאן את המתיחה, אוקיי? תעשו לי ככה לייקים ולבבות אם אתם על זה, אם אתם מבינים את העניין. כתפיים שלי כמובן למטה, שוב, עדיף לעשות את זה יותר נמוך כדי שגם לא תרימו את הכתפיים,
אבל זה הרעיון, תודה, יופי. עכשיו אתם שמות לב שיש לנו פה אגודל שכאילו מה קרה איתו. אנחנו עכשיו נתפוס את האגודל ונמשוך אותו. אני למשל מרגישה את המתיחה הזאת אפילו יותר. כאן הגיד הזה מאוד מאוד מתכווץ מכל העבודה של ההקלדות, ולכן המתיחה הזאת חשובה. שוב, אני מזכירה לעצמי ליישר את המרפק ולהוריד את הכתף. אתם יכולים לעשות את זה יותר נמוך, אני מזכירה. אוקיי, אז את זה מתחנו לכיוון הזה. עכשיו יש לנו את הצד השני. אני משאירה את היד למעלה. שוב, אני כבר מרגישה ככה איזשהו מאמץ בכתף, אבל אני יכולה להתמודד עם זה. אתם תעשו יותר נמוך. ואני הופכת את האצבעות למטה, מהדקת את המרפק ומושכת אליי את כפות הידיים. עכשיו, כשאתם מסתכלים על זה, אתם אומרות, או, וואו, היא עושה כזה הרבה, גם אני רוצה. תעזבו, זה גמישות יתר, זאת היכולת של הגוף שלי. לא חייבים להגיע למצב הזה, אוקיי? כל אחת והגוף שלו, שלה, העיקר ליצור את ההרגשה הזאת. אתם מרגישים את המתיחה ממש עד האמה והמרפק, ומי שמאוד מאוד רגיש אצלו יכול גם להרגיש את זה כאן, בזרוע. אוקיי? ואותו דבר עם האגודל, כמו שעשינו קודם, להדק את המרפק ולקחת את האגודל אחורה. שוב, גם אם אתם עושים תנועה כזאת, וזה המקסימום שלכם, זה בסדר גמור, אבל האצבעות שלי מתוחות ורק האגודל עכשיו בא לכיוון האמה. שוב אני אומרת, אל תשבו את עצמכם אליי. זה קטע שהוא כאן בא לידי ביטוי הגמישות יתר שלי. אוקיי, ולשחרר. בואו רגע נסובב ככה את הכתפיים ברכות, ונעבור על הצד השני. אוקיי, אני ככה אסתובב, יש לי כיסא שמסתובב עם גלגלים. אז אני מהדקת את המרפק ומושכת את האצבעות לכאן. עכשיו כבר לעצום עיניים, אתם לא צריכים לראות אותי. ועכשיו עם האגודל. אוקיי, אני ממש מרגישה את זה באזור הכתפיים והשכמות, זה כל כך קשור וכל כך משפיע. ועכשיו כלפי מטה. למשוך, יש הבדל בין שתי הידיים, יכול להיות שביד הזאת אתם תרגישו תנועה גדולה יותר או קטנה יותר, אבל להדק את המרפק, לא לעשות את זה. ברגע שהיד כפופה, אין כאן כמעט מתיחה. אוקיי, הרעיון הוא שהמרפק יהיה מאוד מאוד ישר כדי ליצור את המתיחה, ואז גם את האגודה להביא כמה שאפשר לכיוון האמה. שוב, כל אחד לפי יכולתו. אני מקווה שאתם מנסים ועושים יחד איתי, כי לא צריך כאן שום דבר להכין או להתכונן או אביזרים, פשוט לעשות. ולשחרר, שוב, נניח את הידיים ככה בחלקנו, אפשר לשים את גב כף היד על הרגליים, ואם אתם בעמידה אז פשוט לשחרר את הידיים. תנועות עדינות, עדינות עם הכתפיים, לא להשתולל, אוקיי? וככה רק לכינוח, מכיוון שכל האזור הזה קשור, אנחנו גם נצמיד את הסנטר למטה, ובשאיפה, רק להרים את הסנטר למעלה, לא לקחת את הראש אחורה ולא לעשות שום תנועה חדה. כל העבודה עם הסנטר, להרים את הסנטר הכי גבוה שהוא יכול, זה הכל. ולהוריד שוב את הסנטר למטה. נשימה עמוקה, ובשאיפה הסנטר למעלה, ולהחזיר למרכז. אוקיי, זהו להיום, תודה שהייתם איתי, אני מקווה שהערתי לכם באלף, שנייה נתקרב חזרה, אני מקווה שהערתי לכם באלף ככה קצת היבטים אחרים על כל העניין הזה של פרקים מפרקים, כאבים או מניעה של כאבים. בשבוע הבא אני אתמקד יותר באזור הזה של פלג הגוף העליון במפרקי הכתף, כמובן עם השלכה לאזור הצוואר. נדבר על זה גם מהתחום של תודעה, גם מהתחום של התנועה. התחום של התזונה הוא אותו דבר, אני אולי אזכיר ככה למי שלא היה, אבל בעיקרון על העניין של התזונה הוא כמובן נכון לכל הגוף שלנו. אז אם יש לכם בעיה מסוימת, כאב מסוים, מוזמנים לכתוב לי ולהתייחס. בשבוע הבא אני רושמת לי להתייחס גם על הקטע של תוספי מזון שמטפלים ספציפית בבעיות וכאבים של מפרקים ופרקים. אז יהיה מעניין. תודה, שיהיה לנו סוף שבוע נפלא ומשוחרר מכאב. רגע, מי שכתבה לי כאן משהו. כן, בעיקרון, כן, שוב. כשרוצים באמת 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 לבחור תזונה, לעשות שינוי תזונתי
שהוא ספציפית לבעיות, אני ממליצה לגשת לאיש מקצוע, אשת מקצוע. אם אתם רוצים, אני יכולה להמליץ לכם ככה מהמעגל שלי של מטפלות שאני סומכת עליהן לגמרי. כמובן שיש הבדל גם אם סובלים מאיזשהם בעיות מעיים, שזה תזונה קצת אחרת לעומת בעיות אחרות. אז זה צריך באמת להתאים את התזונה מאוד מאוד מדויק. אבל כשאני מדברת בכללי על תזונה בריאה, אז כן, קמח כוסמין הוא עדיף, ועדיף קמח כוסמין מלא על קמח כוסמין לבן. תמיד עדיף לנו לקבל גם את הסיבים התזונתיים, כי בעצם, כמו שאצלנו בפולניה אומרים, יש לי גם פלייסמנט כזה על השולחן, כל הויטמינים בקליפה. אוקיי, אני משלת גם תפוחי אדמה ובטטות וגזרים, ואת הכל אני עושה עם הקליפה. אז על אחת כמה וכמה קמח. אבל שוב אני אומרת, אם את מגיעה לאיזשהו מקום ויש שם דברים שהם מקוסמין לבן, דיינו, אוקיי, זה בסדר, לא חייבים להתנזר לגמרי. ומבחינת סוכר כן, אז מה שאומרים זה שרוב הסוכר החום הוא בעצם סוכר שצבעו אותו, במיוחד הדביק. הדביק הוא ממש, הוא רק לעוגות של צ'וקלט צ'יפס, לא משתמשים בו לשום דבר אחר, אוקיי? הדמררה הוא כאילו, תלוי איזה איכות קונים, אבל בעיקרון הסוכר... כבר כל כך קשה להשיג באמת סוכר חום שקשה לסמוך עליו, ולכן העדפה היא לא לגעת בכלל בסוכר הרגיל, לא לבן ולא חום, אלא להשתמש בסילן, במייפל, בדבש למי שלא טבעוני, בסוכר קוקוס. יש היום כל כך הרבה דברים, זאת אומרת לפני 30 שנה לא ידענו על רוב הדברים האלה, וגם כשקנינו מייפל, אז קניתי את הסירופ בתא המייפל הזה של, לא חשוב של איזה חברה, שזה פשוט כלום, זה צבע ולא יודעת מה, כזה. היום יש סירופ אמיתי ואורגני של מייפל. אז כמובן לעבור כמה שיותר לדברים הטבעיים. אני מקווה שעניתי, קרין, שעניתי על השאלה שלך. ויאללה ביי, אבל שאלות שוב, גם קרין וגם אחרות שכבר איתי בבריאות בעשר דקות ביום, יש לכם פגישה ישירה אליי גם בוואטסאפ וגם בכל אמצעי התקשורת. אז להתראות. ביי ביי.